שלי. מה? אני חושב שאני רואה עוד מישהו. עוד מישהו? עוד מישהו שמי על מהגדה שלך ליפון. אוי, אוי, אוי. הנה הוא. אני חושב... הוא. שלום. שלום לך. מי אתה? אתה זוכר מה? מה אתה זוכר מהגדה שלך? סבא? יש לך סבא! אתם לא זה! סבא! גם לי יש סבא! זה ממש לא זה.